שלום לכולם. אני אתן כמה דוגמאות מקצת המחקרים של זאב, ונסה לחבר אותם לפרספקטיבה יותר רחבה. ההרצאה הזאת היא בהחלט מלאכה לא פשוטה בשבילי, הרצון הזה לחבר בין הרצאה מחקרית לבין טריביוט כזה, היא דבר לא שגרתי בעיניי. בכל אופן, אני רוצה להתחיל עם החשמונאים. כפי שאנחנו יודעים, אפשר לחוות, רואים טוב את המצגת? אז צריך להתאים את האורות. כפי שאנחנו יודעים, החשמונאים, כהנים הגדולים והמלכים החשמונאים, הרחיבו את גבולות הארץ בהדרגה מיונתן, שמעון, דרך יוחנן הורקנוס, אלכסנדר ינאי, ואנחנו רואים פה את ההתרחבות מיהודה בצורה של מעגלים עד לצפון, דרך 152 לפני הספירה ועד, אם תרצו, 76 לפני הספירה. הכיבושים האלה עוד ועוד ועוד נובעו בעוד תופעה אחת, לא רק כיבוש הארץ, אלא גם כיבוש האוכלוסייה. מה שמכונה הגיור של האדומים והיתורים, והמקורות עצמם, לא רק החוקרים, המקורות נחלקים עד כמה הגיור הזה היה מרצון וכמה הוא היה מאונס וכו' וכו'. וההתפשטות הגדולה הזאת, כמובן השאלה מה היו המניעים שלה ומה היה סוד ההצלחה שלה בצורה כזאת קונסיסטנטית. אחד המאמרים היפים של זאב בספר לכבוד קינדלר, ירושלים בארץ ישראל, הכרך הראשון שלפני הראשון, יהודה של ארץ ישראל בתקופה החשמונאית, ניסה לדון בתופעה הזאת מכמה וכמה היבטים. אבל ללא ספק גולת הכותרת של המאמר הזה של זאב היה ההליכה אל הסקרים. הסקרים הארכיאולוגיים שהיו נגישים לכולם, למשל סקר האפרים ואחרים, ובסקרים האלה זאב ניסה לראות מה הייתה התמונה היישובית בתקופה החשמונאית. ומה שזאב מצא זה שבתקופה ההלניסטית, שהיא רק בחלקה חופפת לתקופה החשמונאית, אנחנו מוצאים התפוצצות אוכלוסייה באזור ההר, בייחוד בצפון יהודה ודרום השומרון, ובמרחב הזה של אזור ההר ואזור ההר הצפוני, אנחנו מוצאים בדרך כלל שילוש של מספר האתרים ושטח האתרים בסקרים הארכיאולוגיים ביחס לתקופה הפרסית, ובתקופה הרומית הגידול הוא הרבה הרבה יותר מתון. אנחנו מוצאים לפעמים גם רק הכפלה באזורים אחרים באזור ההר, אבל אם אנחנו משווים לעמק חפר במפת גזית בעמק ישראל, שם אנחנו רואים שהמצב הוא סטטי ואפילו ירידה. כלומר, יש קורלציה בין התפוצצות אוכלוסין בתקופה הלניסטית, אם תרצו חשמונאית, באזורים היהודיים, בחצר האחורית של החשמונאים, לבין המדגם של אזורים אחרים. התמונה הזאת היא תמונה מדהימה, והחיבור של הסקרים הארכיאולוגיים, יחד עם עוד עדויות ארכיאולוגיות שזאב אוסף שם, כולל מטבעות וחפירות ועוד סקרים קטנים וכולי, ודברים אחרים שאולי אחר כך נרמוז עליהם, יחד עם התמונה ההיסטורית, בעצם מאירים באור חדש לחלוטין, מה שקרה אצל החשמונאים. זאב לא היה הראשון שהעלה את זה, כבר אחד המורים שלו, אפלבאום, כבר העלה את זה, ואחרים, שכיבושי החשמונאים נבעו לא רק מתוך תאוות כיבושין שאופיינית לשליטים הלניסטים, אלא גם מלחץ דמוגרפי מבית. בקיצור, היה לחץ גדול לכבוש מרחב מחיה, אם להשתמש במונח הלא סימפטי הזה. זאת אומרת, ההתפשטות החשמונאית נבעה מלחץ מבית, מצורך למצוא עוד שטח לאוכלוסייה הגדולה, והסקרים הללו מהווים בעצם גם את ההוכחה להצלחת את החשמונאים וגם את הסיבה או מניע להצלחה של הכיבושים שלהם. אני עכשיו עושה רגע מעבר למחקר שלי כדי למנף את התגלית הזאת של זאב. אני לפני קצת יותר משנה וחצי פרסמתי ספר באנגלית שתרגום לעברית הוא החשמונאים, אידיאולוגיה, ארכיאולוגיה וזהות. החשמונאים בעיני עצמם, איך החשמונאים רצו לצייר את עצמם, איך הם ניסו להצדיק את שלטונם וכולי.
והמקורות הם בדרך כלל מכבים א', מכבים ב', מטבעות חשמונאים, ארמונות החשמונאים, ופה ושם עדויות נוספות, אבל בעיקר מי מעיד החשמונאים, או עדי החשמונאים או החשמונאים עצמם. הבעיה הייתה לראות מה חשבו האחרים, מה חשבו הנתינים, מה חשב העם על החשמונאים, ובייחוד, בהקשר הזה, על הכיבושים שלהם, שמשעבדים בעצם את כל המדינה ואת העם לטובת מלחמות אינסופיות, בעיקר בימי אורקנוס וינאי. והבעיה הייתה שחז"ל הם גם מאוחרים וגם מאוד מגמתיים. חז"ל, ספרות חז"ל, ממעטת להזכיר את החשמונאים בייחוד כאינדיבידואלים, לא נזכרים שם לא יהודה ולא יונתן ולא שמעון. היא מיעוט של התייחסות לאירועים היסטוריים ולתופעה ההיסטורית של החשמונאים, שנזכרים יוחנן כהן גדול, הוא אורקנוס או ינאי, זה או הקשרים דתיים או הקשרים שליליים או גם וגם. ומהם דווקא לא תהיה הישועה להבין מה העם, מה הציבור חשב על החשמונאים. אבל בכל זאת יש חיבור אחד שצופן בחובו תרומה גדולה, וזהו, זוהי מגילת תענית, או הסחודיון למגילת תענית הפירוש לה, שזה בעצם חיבור שבו יש ימים בשנה שבהם אסור להתענות ואסור לספוד, כי הם ימים טובים לישראל. החיבור מיסודו הוא חיבור חזלי או פרו-חזלי, כי נשתמרו בניצחונות של הפרושים על הצדוקים. ובתוך כך יש גם אירועים שקשורים לחשמונאים. המגילה היא מאוד מאוד קצרה בארמית, והיא זמנה כנראה ימי הבית או סוף ימי הבית, והסחוליון זמנו ספק המוראי, וחלקים ממנו מכירים כבר המוראים, והוא כתוב בעברית, והוא פירוש על מגילה תענית, שלא בהכרח הפירוש נתכוון לדברי המקור של המגילה. ופה אתם רואים איך החלק גדול מההישגים הצבאיים של החשמונאים הפכו במגילת תענית, בהנחה שאנחנו מפרשים נכון, ואני הלכתי פה לפי הפירוש של ורד נועם, האירועים האלה הם אבן יסוד בהצלחות ובימים הטובים שהראו לישראל. כלומר, במגילת תענית יש הרבה הערכה לניצחונות של החשמונאים ולהתפשטות שלהם, כולל כיבוש השומרון וקיסריה והארגריזים וכולי, יש כבר רק בעיה אחת, החשמונאים נזכרים לעיתים רחוקות כבית חשמונאי, אבל אף פעם לא כאינדיבידואלים, לא כשליטים. לא נותנים לשליט החשמונאי את הקרדיט על המערכה שהוא הוביל. וישנה תופעה מעניינת, שבשלושה מקרים הסחוליון לוקח אירוע שקרה, ניצחון שאירע בימי החשמונאים, ולפי הפשט נראה שהכוונה ימי החשמונאים, ומסב אותו לא קדימה לימיו, לתקופה שזוכרים יותר, אלא הרבה אחורה לימי שיבת ציון, או התקופה הפרסית, או ימי אלכסנדר מוקדון, תקופה שעוד פחות זוכרים, ובעצם לוקח לחשמונאים את הקרדיט לגמרי. הוא בכלל מעביר את זה לתקופה אחרת. ופה אתם רואים דוגמה לכך שבעצם חז"ל, הסחוליון, באמת, כמו שגדליה אלון שהזכר קודם, חז"ל כן משכחים את החשמונאים. אינני יודע כמה הם עושים את זה בכוונה וכמה במודע, אבל העובדה היא שבאיזשהו מקום, אפילו לא רק שלא מזכירים את שמם, גם אומרים שהאירוע היה בכלל מאות שנים קודם לכן בהקשר אחר לחלוטין, וספק אם יכולים לזכור את זה. בכל אופן, הסחוליון עצמו, לא הסחוליון, המגילה, מעידים שהכיבושים נראו בעין יפה, והחשמונאים לא נחשבו בעיני חוגי חכמים או טרור חכמים או חלק גדול מהעמך, לכאלה שעושים את המלחמות למען עצמם, כמו שליטים הלניסטים. העניין הזה מעביר אותי למחקר של חז"ל, מחקר של חז"ל על ידי זאב, אבל לפני זה נעשה איזושהי סקירה קצרה, איזשהו מעבר על העבודה של זאב. כן? אין ספק על הפוריות של זאב, כבר כולם דיברו, אבל מעניין לראות את ההתפתחות שלו מבחינה מחקרית, ואני לא חושב שיש פה איזשהו קו לינארי, כי הוא ירה לכל הכיוונים, בכל אורך הקריירה, אבל בכל זאת אני חושב שיש כאן תופעה מעניינת, שבספרים הראשונים שלו, המחקרים הראשונים שלו היו מאוד מאוד גיאוגרפיים היסטוריים, אם זה גבולות ושלטון ופרקי גליל, והתייחסו מאוד לחקר המרחב, בכלים היסטוריים וארכיאולוגיים והסקרים וכולי, וחפירות במשמר העמק וחפירות בחרבת אלבירה, ועוד ועוד ניסיון לחבר את השטח גם מבחינת המקורות וגם מבחינת עבודת השטח והממצאים.
ולאט לאט אנחנו רואים את זאב באיזשהו מעבר לנושאים יותר חברתיים עם דגש על כלכליים, אם זה המאמר על הירידים והספר על הספר הגדול ברטלג' על הכלכלה ביהודה הרומית או פלסטינה הרומית כמו שאני נקרא באנגלית, ועם דגש גדול על חקר התקופה הביזנטית וחקר נומיסמטיקה יחסית והספר על המאה האבודה, The Missing Century. ובאיזשהו שלב זאב נרתם לפרויקט פירוש המשנה, פירוש שצפוי להוליד 51 כרכים של פירוש המשנה, והפירוש המפואר הזה אני חושב גרם לאיזושהי תנודה משמעותית במחקר של זאב שהלך והתמקד בחז"ל כתופעה חברתית. בסדרת מאמרים, בין היתר עם חנה זיכרונה לברכה, חנה ספרי אחותו, אנחנו מוצאים בעצם ספר שזאב גנז על חז"ל כאליטה וחז"ל כתופעה חברתית שנפרט למאמרים, ובמקביל לכך, אולי עוד לפני התפנית הזאת ואולי כחלק ממנה, יצא הספר הגדול על הקהילה היהודית בארץ ישראל, שבו הוא ניסה לחקור את לא את חז"ל באמצעות חז"ל, כלומר את הפריפריה של חז"ל, את העולם שמסביב לחז"ל ובאמצעות ספרות חז"ל, שיש כאן בעיה מתודית לא פשוטה, והספר הזה פשוט הוא תרומה מאוד חשובה להבין איך חיו בארץ ישראל, איך אנשים חיו. והוא גם בהקדמה הזה יוצר את הלינקג' הזה בין אני קיבוצניק שיודע מה זה חיי קהילה ונושאי קהילתיים קרובים לליבי, ואני עכשיו הולך לחקור את הקהילה היהודית בארץ ישראל. אחד הדברים המעניינים, ואני רוצה לתת איזושהי סקירה קצרה, לנסות לאפיין מה זה חז"ל כתופעה חברתית בעיני זאב ספרי. אז קודם כל, מה שזאב מנסה לעשות בכל המאמרים שלו, וכאמור, אני חושב שיש לזה קשר גדול כתוצאה ומניע לפירוש המשנה המונומנטלי שאנחנו זוכים לו כבר מאז סוף שנות ה-90 נדמה לי, יש כאן מבט מקיף וכוללני על חז"ל ומקומם בחברה היהודית, אבל זה מבט ביקורתי מבחינה מחקרית, אבל אוהד מבחינה שיפוטית, כן? זאת אומרת, אופטימיות זהירה. הוא יוצר הבחנה במקומות בהם הם משבחים את עצמם ומייחסים לעצמם סמכות, בעוד במקומות אחרים יתברר שהמצב אינו כך, כי הלכות מתבססות על נהגים קיימים או מזכירות נהגים קיימים. וגם יש כל מיני סיפורי מעשה שמעידים על מצבים אובייקטיביים. ובתוך כך זאב בוחן את סמכותן ונהגיהם של חכמים לאור עדויות חיצוניות מחוץ לספרות חז"ל כמעין ביקורת, שעוד נציין אותה בהמשך, כתובות, ספרות היכלות, פיוט, תרגומים וגם מקורות רומי ואבות הכנסייה. ואיך זאב יסכם את חז"ל בעיניו כתופעה חברתית? אם כן, חכמים היו שכבת עילית מרכזית בעם ישראל, גם אם לא תמיד היו שכבת העילית היחידה, וככל שכבת עילית הם מקיימים יחסי כך ותן עם קהילתם, הם מספקים שירותי ההנהגה וזוכים על כך בתגמולי הוקרה ואהבה ואף בתגמולים חומריים יותר. ככל שכבת עילית היה עליהם לשכנע את הציבור בכך שהשירותים שהם מסוגלים לספק הם חיוניים ושלהם נגישות ומונופול עליהם. ומשאב הכוח שבשמו ולמענו מנהיגים חכמים את הציבור הוא שילוב של ערכים, האמונה שהם ורק הם מפרשים את המסורת היהודית המחייבת. הם גם אלו שלהם המנדט והמונופול על היצירה הדתית ובעיקר על היצירה המחייבת, ההלכה. אנחנו מוצאים שזאב גם בוחן איך חכמים משתלטים על תפקידים חברתיים שיהיו קודם לכן בתחום היחיד ובתחום המשפחה, הם כובשים לעצמם עוד ועוד תחומי שליטה ועניין. עם זאת, כמעט ואין סימנים לניסיונות להשתלטות על תפקידים ציבוריים ממוסדים או בלתי ממוסדים, כמו בתי דין, ניהול בתי כנסת, פרנסי ציבור, ניהול התפילה, ניהול תענית וכל מיני תפקידים ציבוריים ופרטיים של אנשי קודש, שידוכים, מציאה בני זוג, ייעוץ כלכלי ופוליטי. יש כל מיני מקומים, תחומים שבהם או שחכמים מדירים את עצמם מהם או שפשוט לא נותנים להם להיכנס. בארגון הקהילתי יהיו תפקידים פורמליים שהם לא יהיו מעוניינים בהם בכלל, כמו ארגון הצדקה. ומה על הציבור היהודי? איך הוא רואה
כן? איך הוא רואה את חכמים ואיך הוא מתפקד. אז זאב בוחן את אורחות חייו וכללי התנהגותו הציבוריים בספר על הקהילה היהודית בארץ ישראל בתקופת המשנה והתלמוד, ובספר הנהדר הזה הוא מראה שהעיר היהודית התנהלה כאין שותפות עסקית. היו הסכמות כלכליות וציבוריות. חכמים לעתים פעלו להגביל שותפות זו כדי לא לפגוע בזכויות הפרט, למשל כנגד הפקעת שטחים פרטיים לצורך בניית חומה. השלטון בעיר היה עממי ויועד למען הציבור הרחב ולא על ידי ועבור העשירים בלבד. המוני העם יכלו להיבחר וכולם היו צריכים לשלם מיסים. חלק מפעולות הקהילה יועד לתמיכה בשכבות החלשות כגון חינוך חובה וסעד. ולגבי המערכת הקהילתית הוא מסכם. המערכת הקהילתית ודפוסי ההנהגה בעיר היהודית מממשים את הרעיונות המקובלים בעולמם של חכמים. שוויון כל הבריות בפני בורא עולם. אמרנו קיבוצניק. כך למשל, החלטה על מטרות הצדקה בחלוקתה הינה מימוש של הלכה מקובלת. כשם שהחשיבות שיוחסה לסעד היא מימוש של רעיון של המאבק בעוני. והציבור היהודי הצליח לעצב מסגרת קהילתית היוצקת תוכן מחייב לאידיאלים של לימוד תורה וצדקה. שימו לב לחיבור של אידיאל וממשות. השלטון המקומי לא היה בהכרח כפוף לסמכות חכמים, אך בצורה זו או אחרת, החכמים קבעו את אופייה של מערכת הקהילתית, לפעמים קצת בשלט רחוק, את יעדיה ואמצעיה, והביצוע היה נתון בידי מנהיגי הציבור. כך זה בארץ ישראל, אבל בבבל חכמים ניסו להתערב הרבה יותר, ולעיתים תקופה המוראית גם בארץ ישראל הם ניסו להגיע למאבקי כוחות עם הפרנסים. ובכן, הציבור היהודי הצליח לעצב מסגרת קהילתית יוצא כתוכן מחייב לאידיאלים של לימוד תורה וצדקה. והשלטון המקומי לא היה בהכרח כפוף לסמכות חכמים, אך בצורה זו או אחרת חכמים קבעו את אופייה של מערכת הקהילתית, את יעדיה ואמצעיה. והביצוע היה נתון בידי מנהיגי הציבור. כך בארץ ישראל, כמו שאמרנו. עכשיו, לעצם הגישה של, של, של זאב לכל המחקר, וזה בעצם, מן הסתם, לא רק גישה למחקר, אלא תפיסת עולם. והתפיסה הזאת לדעתי אומרת כך, צריך להסתכל על הכל בעין טובה, באמפתיה, באהבה, שהוא חוקר את חזל, הוא מאמין שחזל הם הדבר הטוב ביותר והנהדר ביותר שקרה בהיסטוריה היהודית, וקורא אותם מתוך מחויבות ואהבה וכו'. מצד שני, עם כל האופטימיות והאהדה, יש ריאליזם. ברור שהדברים לא כל כך יפים כמו שהם נראים. ולא שצריך לחפש את הרע, אבל צריך לחפש את הריאליה, מה באמת קרה. ויש איזון בעייתי בין מה שרוצים שיהיה, מה שמאמינים שיהיה, או איך שהתמונה הוורודה שמוצגת במקורות שהם מקורות מגמתיים, לבין הניסיון והחובה לחפש את ההיסטוריה כפי שהייתה, את האמת. וכך גם בהשקפת העולם של זאב, המעט שאני מכיר אותה, מתוך האינטראקציה בינינו, בייחוד בשנים האחרונות, בניינים ברומו של עולם וברומה של מחלקה. הווה דן כל אדם לכף זכות, הרצון להאיר פנים ולעזור ותמיד להיות אופטימי, אבל הרצון גם לא להיות בשמיים, מעופף, לא קשור לעובדות. הרצון לדעת מה קורה באמת, להיות מחובר למציאות, לברר את המציאות, לדעת אותה ולפעול בה. כן? והשילוב הזה שאין בין אופטימיזם לריאליזם, הן במחקר, ואני נדמה לי גם, והן בהשקפת העולם ובהתנהלות האישית, הוא הדבר שכל כך מייחד אותו וכל כך מעורר השראה. ואחד הדברים מבחינה מתודולוגית, ואני חושב שהם נכונים גם להתנהלות היומיומית בתפקידים של זאב, זה שאחד הדרכים לאזן בין אופטימיות לריאליזם זה מה שזאב קורא מנגנון ביקורת. כן? הניסיון לבדוק איפה אנחנו טועים, איפה התמונה יפה מדי, איזשהו ללכת לבדוק את החומר כנגד הזרם, לראות איפה המקורות מזייפים, איפה יש אינדיקציה לתופעה הפוכה, כדי לדעת שאנחנו באמת לא מרמים את עצמנו, לא הולכים בשבי של האופטימיזם שלנו. זאב נסע מעבר לכל המחקר העצום שלו, שמבחינה כמותית אי אפשר פשוט לדמיין אותו, אבל מבחינת התרומה שלו לדרכי המחקר ולהבנה של מה זה חז"ל ומה זה היסטוריה וארכיאולוגיה של ארץ ישראל והחיבור בין הדברים הללו, מעבר לכל הדברים החשובים הללו, זאב עשה עוד דברים, כן?
חלקם בתוך האקדמיה, למשל שלוש פעמים ראש מחלקה, רק שלוש פעמים ראש מחלקה, סגן רקטור, ותפקידים כמה וכמה קדנציות כמזכיר, הן של מעלה גלבוע ואחר כך של יבנה, ועוד יעלו ועדות וענייני ציבור. מדהים לראות את המפעל חיים, אבל צריך להודות שמה שלא פחות מדהים זה העניין הזה שזאב אף פעם לא שם את עצמו במרכז. והיום בכל זאת, כמה שהדברים הם יוצאי דופן ולא כדרכו של זאב, אנחנו כן מעוניינים לשים את זאב במרכז ולהגיד לו תודה רבה והמשיך כך.